שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של חור בהשכלה, התוכנית שמאפשרת לכם לראות סרטים מבלי לראות אותם ולהכיר תוכניות טלוויזיה, גם אם לא ראיתם מהן פרק אחד. וגם היום אנחנו ניקח סרט שכולם אמורים להכיר, לספר לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת עליו, כדי שאף אחד לא ידע שיש לכם חור בהשכלה. והפעם לכבוד יום העצמאות ה-66 של מדינת ישראל, החלטנו לחסוך לכם צפייה באחת מהקלאסיקות הקולנועיות של מדינת ישראל. סרטו של יהודה ברקן, נשיקה במצח. נשיקה במצח הוא סרט קולנוע ישראלי משנת 1990 בכיכובם של יהודה ברקן, רמי דנון, סחי נוי והתגלית הקולנועית מיכל ינאי. באמת, זה אפילו כתוב בקרדיטים. יהודה ברקן מגלם את אריק שוורצמן, בחור מקסים שחי במסעית, שורק לבחורות ברחוב, מתחמק ממילואים, ומכניס פרסומות סמויות לתוך הסרטים שלו. אופס. סליחה. אחרי שסיים לגנוב כסף מאנשים תמימים, יהודה מחליט בכל זאת ללכת למילואים, שם הוא פוגש עוד כמה אנשים מקסימים לפחות כמוהו. אנחנו המשרד המספר אחד בארץ לנערות ליווי. במקביל אנחנו מכירים את התגלית הקולנועית מיכל ינאי, שמגלמת חיילת צרפתייה בשם נטלי, שהגיעה לארץ כדי למצוא את אביה שמעולם לא הכירה. מעניין מי זה יכול להיות. מסתבר שיש אנס אכזרי שנוהג לאסוף חיילות צעירות מטרמפיאדות, ולכן הצבא החליט להעמיד חיילות צעירות בטרמפיאדות בזמן ששומר עליהן מילואימניק אחד שמכין לעצמו קפה שחור. רוצה קפה? לא, תודה. אחלה תוכנית, מה כבר יכול להשתבש? יהודה ומיכל מצוותים מיחד אבל לא מסתדרים ביניהם. אז כדי להתחבב עליה, יהודה מלמד אותה איך לפתוח כפתור בחולצה ומסדר לה קצין חתיך. זה שום דבר. תבוא אליי לחדר, אני מנקה לך את זה. חינוכים מצידו. מיכל ויהודה מתקרבים, ויהודה משתף אותה בסיפורים על האישה שהוא פגש בצעירותו כשלא היה לו שפם והכל היה מטושטש וחום. אחר כך הוא לוקח אותה לבקר את אמא שלה שמושבזת בבית חולים פסיכיאטרי, אבל בעודו מחכה לה מחוץ לבית החולים, הרס"ר קורא לו לחזור לבסיס ומחליט להכניס אותו לכלא. מיכל יוצאת מבית החולים, לא מוצאת את יהודה, ונאלצת לחזור לבסיס בטרמפים. אז היא עולה על רכב שנוהג בו האיש שעונה לתיאור האנס שאותו היא מחפשת כבר שבוע. יופי מיכלי, חכם. שנייה אחת, זמן להפסקת דנותה. מי זו דנותה אתם שואלים? דנותה זו הסיבה היחידה שבגללה יהודה ברקן עשה סרטים. ואיך היא קשורה לעלילה? היא לא ממש קשורה, אבל מה אכפת לכם? רגע, אבל מה קורה עם מיכלי הקטנה? אופס. מיכל מצליחה להוטט ליהודה שהיא בצרה והוא מצליח לברוח מהכלא והוא נוסע להציל אותה חמוש בכלב ושפם. אחרי קרב שנלקח מפרק הפיילוט של צוות לעניין, יהודה משחרר את הכלב על האנס ודואג שלא יאנוס יותר בחיים וגם לא ידבר יותר בקול בס. ואז כדי לסיים בטון מרגש, מיכל מחליטה להבין את מה שכולנו הבנו כבר מתחילת הסרט. היא מפגישה בין אמא שלה ליהודה וכולם מתחבקים ובוכים בצורה מוגזמת ומוזרה לחלוטין. לסיכום, נשיקה במצח היא קומדיה כלילה שעוסקת באונס, אשפוז פסיכיאטרי, החפצת נשים, סירוס גברים וצחי נוי. ולמרות שהעלילה נראית כאילו היא לקוחה מטלנובלה ספרדית לא מוצלחת במיוחד, אי אפשר לומר שסבלנו. יהודה ברקן הוא שחקן לא רע בכלל, ומיכל ינאי עושה תפקיד מצוין, כזה שהזניק אותה לתפקיד הגדול הבא שלה. אם גם לכם יש חור בהשכלה, אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובה לסרטון. למטה. מקווים שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. להתראות.